בוקר טוב. היום אני רוצה לסיים את הנושא האחרון בסדרה הארוכה הזאת של שיטות לפתרון של כל מיני בעיות באלקטרוסטטיקה. והנושא האחרון זה הפרדת משתנים בקואורדינטות גליליות. בשיעור האחרון עשינו הפרדת משתנים בקואורדינטות כדוריות ופתרנו איזו בעיה ספציפית. אני קצת דילגתי על הפרטים בהתחלה, על הדברים יותר כלליים, כי הנחתי שאתם מכירים את הנושא הזה של הפרדת משתנים בקואורדינטות קרטזיות, כדוריות וגליליות. אבל אחרי השיעור ניגשו כמה אנשים ואמרו שבעצם בשום קורס לא לימדו אותם בצורה מסודרת איך עושים הפרדת משתנים בקואורדינטות כדוריות. אז אני כבר לא רוצה לעזור לקואורדינטות כדוריות, אבל עשיתי רשימות, איזה 4 דפים, והעליתי את זה באתר הקורס, אתם יכולים לראות את זה. ואני אפצה אתכם בזה שאני אעשה בצורה מפורטת את הפרדת משתנים בקואורדינטות גליליות. וגם על זה כתבתי רשימות ואתם תראו אותם באתר הקורס, כך שבעצם אין צורך לכתוב בשיעור זה. אתם יכולים להניח את העטים ולחבות את הלפטופים, כי כל זה יופיע באתר הקורס אפילו עם יותר פרטים. אני פשוט הייתי רוצה לסיים היום את הנושא הזה ואחרי חופש פסח כבר לעשות דברים אחרים. אז אנחנו עושים עכשיו הפרדת משתנים בקואורדינטות גליליות. אז קואורדינטות גליליות, בקואורדינטות גליליות נקודה מאופיינת על ידי 3 קואורדינטות. קואורדינטה Z, וכשעושים את L על מישור XY, אז מופיע כאן קואורדינטה שנייה, זה זווית פי, שמודדים אותו מציר X נגד כיוון השעון, ורדיוס וקטור במישור. טוב, אנחנו מסמנים אותו רו. אז אלה 3 הקואורדינטות, רו, פי וז. עכשיו, הפרדת משתנים, אני אכתוב עכשיו משוות לפלס בקואורדינטות הגליליות, לפלסיאן פי שווה ל... יש חלק רדיאלי של לפלסיאן, אז זה נגזרת שנייה ביחס לרו, ועוד פלוס 1 חלקי רו די פי די רו, פלוס האיבר השלישי בלפלסיאן זה 1 חלקי רו בריבוע, נגזרת שנייה ביחס לזווית, פי. ויש עוד איבר, נגזרת שנייה ביחס לקואורדינטה זטה. ככה נראית משוות לפלס בקואורדינטות גליליות. והפרדת משתנים זה בעצם הטענה שקיימים פתרונות של המשוואה שיש להם צורה, זה פונקציה של רו, פי וז, ויש לזה צורה מפוקטרת, איזושהי פונקציה של רו בלבד כפול פונקציה, אני מסמן אותה Q, Q של פי של הזווית ופונקציה Z של הקואורדינטה השלישית. ובשביל להשתכנע שזה נכון, אז צריך להציב את זה אל תוך המשוואה ולראות מה קורה. אז אנחנו נציב את הביטוי הזה, נגזור, ונחלק ב-RQZ. אני פשוט חוסך כאן שלב אחד. אז אתם רואים שנציב את זה, נגיד, לאיבר הראשון, אז צריך לגזור רק את פונקציה R, ולפני זה יהיה Q כפול Z. אבל אני מחלק ב-RQZ, לכן Q כפול Z בכלל ייעלם מהאיבר הראשון וגם מהאיבר השני,
ואני אקבל 1 חלקי R, נגזרת שנייה ביחס לרו, פלוס 1 חלקי רו כפול R, נגזרת ראשונה, פלוס 1 חלקי רו בריבוע, הנה, בבר השלישי, בבר הזה, כאן אני גוזר את פונקציה Q, אז לפני זה יהיה R כפול Z, אבל אחרי החלוקה ישאר רק 1 חלקי Q. נגזר שנייה בפי ו-1 חלקי Z. שווה 0. עכשיו, האיבר האחרון תלוי רק ב-Z, ושום איבר אחר אין בו תלות ב-Z. אז לכן, על מנת שכל הביטוי הזה יהיה שווה 0, עבור כל ערך של Z, אז חייבים לדרוש שהאיבר האחרון יהיה קבוע. אני מסמן את הקבוע K בריבוע. ואז כל השאר צריך להיות שווה למינוס אותו קבוע. אז ככה אני מגיע למשוואה 1 חלקי Z, נגזרת שנייה ביחס ל-Z שווה K בריבוע, והפתרון של זה זה פונקציה Z של Z, זה מקדם C היא בחזקת KZ, פלוס מקדם אחר D בחזקת מינוס KZ. עכשיו נתרכז בשאר האיברים. אז טוב, אז זה מביא אותנו למשוואה. נגזרת שנייה של פונקציית R הזאת, פלוס 1 חלקי R dr dr, פלוס K בריבוע פחות M בריבוע חלקי סליחה, אני קצת ממהר. כן, אז אני מעתיק את הביטוי הזה, רק מכפיל את זה ב-R. אז יש לי, אלה שני איברים הראשונים, פלוס 1 חלקי רו בריבוע Q, סליחה, אני מצטער. אני פשוט מעתיק את זה כפי שזה בינתיים. אז יש כאן 1 חלקי R איבר ראשון, פלוס 1 חלקי רו כפול R איבר שני, פלוס זה איבר השלישי. כל זה שווה למינוס K בריבוע. בסדר, אני אכתוב את זה בצורה קצת אחרת, כי מה שכאן מפריע להפריד מיד את המשתנים זה שבאיבר השלישי יש תלות ברו, צריך להיפטר מזה. אז אני מכפיל ברו ומגיע למשוואה רו בריבוע חלקי R, נגזרת שנייה, פלוס רו חלקי R, נגזרת ראשונה, פלוס K בריבוע, רו בריבוע, פלוס 1 חלקי Q, נגזרת שנייה שווה 0. אז עכשיו יש לנו, חוזרים על אותו סיפור. עכשיו, השלושת האיברים הראשונים תלויים רק ברו, והאיבר האחרון רק בפי. אז על מנת שהשוויון יתקיים, האיבר האחרון צריך להיות קבוע. את הקבוע הזה אני מסמן מינוס M בריבוע. ואז כאן יהיה פלוס M בריבוע. אז ככה אני מגיע למשוואה השנייה עבור Q. שווה למינוס M בריבוע Q, והפתרון זה
פונקציה של פי, שזה, אני תמיד יכול לכתוב את זה, קומבינציה ליניארית של, טוב, נקרא למקדמים C, פסיק, סינוס M פי, פלוס קוסינוס M פי. ונשאר עכשיו רק לטפל במשוואה האחרונה, שהיא... אז משוואה האחרונה, הביטוי הזה שווה ל-M בריבוע. אני עכשיו אכפיל את זה ב-R חלקי רו בריבוע. אז אני מגיע למשוואה... נגזרת שנייה של רו, פלוס, כאן זה 1 חלקי רו, נגזרת ראשונה. פלוס k בריבוע פחות m בריבוע חלקי רו בריבוע r שווה 0. אז זאת משוואה שמקיים, ש-r, שפונקציה r מקיימת. אתם, מישהו מכיר את המשוואה הזאת? אוילר. לא, בסל. זה בסל. אז זאת משוואת בסל, ו... טוב, זאת המשוואה יותר מסובכת משלוש המשוואות שקיבלנו. אבל אתם רואים, זה תמיד אותו דבר. רק שבקורדינטות קרטזיות שעושים הפרדת משתנים, אז כל שלוש המשוואות הן מאוד פשוטות. הפתרון שלהם זה סינוס או אקספוננט. ובקורדינטות כדוריות זה כבר יותר מסובך. וגם כאן מגיעים למשוואה מסוימת, נקראת משוואת בסל. אבל תמיד יש שני קבועי הפרדה. במקרה הזה זה k בריבוע ו-m בריבוע. אז זאת משוואת בסל, משוואה מסדר שני, ולכן משוואה ליניארית כמובן. הקושי כאן שמקדם תלוי ברו, בארגומנט של הפונקציה. אבל אתם מכירים משפטים כלליים, אומרים שלמשוואה ליניארית מסדר שני תמיד יש שני פתרונות בלתי תלויים. אז יש כאן שני פתרונות בלתי תלויים, קוראים להם פונקציות בסל, או פונקציות, אחד קוראים בסל ושנייה נוימן, או לפעמים את השנייה קוראים פונקציית בסל מהסוג השני. אז אני כותב את הפתרון הכללי, שזה איזה קבוע, A. הפונקציה הזאת תלויה ב-M וב-K. נו, וברו כמובן, אבל K רק נכנס כאן בצירוף עם רו. K רו, אני אסביר את זה עוד מעט. בעצם זה די ברור, כן? כי אם אני מחלק הכל ב-K, ו-K כפול רו אני קורא X, משתנה חדש, אז רואים שה-X הזה הוא בעצם, K אז נעלם. אבל אני אראה לכם את זה בצורה... יותר מפורטת עוד מעט. כרגע אני כותב את הפתרון הכללי של המשוואה הזאת. אז זאת פונקציית בסל, והפתרון השני, אנחנו נקרא לזה פונקציית נוימן. אז זה נוימן, וזה בסל. אז כמובן, אלה רק שמות. כבר אמרתי פעם שזה קל מאוד להמציא פונקציות חדשות, כי כותבים משוואה עם איזה מקדם אחר, פונקציה אחרת של רו, ותקראו, יש שני פתרונות בתלויים, אתם יכולים לקרוא את הפונקציות על שם אימא ואבא, למשל. אז הם יהיו מאושרים שהילד ימציא פונקציות חדשות, וגם ינציח את המשפחה. אבל... הקושי זה להבין תכונות, מה התכונות של הפונקציות האלה, לחקור אותן. וכמובן, אם סתם תכתבו משוואה, זה לא שווה לחקור אותן, כי זה לא תהיה משוואה חשובה ומעניינת. ומשוואת בסל מאוד חשובה, כי היא מופיעה בהרבה תחומים, בפיזיקה ובהנדסה. כל פעם שיש סימטריה עם, בעיה עם סימטריה גלילית, יופיעו פונקציות בסל. בהנדסת חשמל הן מאוד חשובות, כי... גם בפיזיקה, שחוקרים נגיד התפשטות גלים ב-wave guides, בצינורות עם חתך מעגלי,
תמיד מגיעים לפונקציות בסל. אפילו היה מקרה, מהנדס חשמל אחד רצה לחקור גלים במוח, אבל הוא ידע טוב רק את פונקציות בסל. אז הוא הניח מוח בצורה גליל. אבל יכול להיות שזה סתם אנקדוטה. אבל בכל מקרה, הפונקציות האלה הן מאוד חשובות. אז עוד מעט אני, בשביל שנוכל לפתור בעיות, לעבוד עם הפונקציות, צריך לדעת את התכונות שלהם. אני אסכם בקיצור, ואם יהיה זמן, אז נעשה גם דוגמה אחת. אבל אם לא, הכל זה נמצא ברשימות, גם סיכום של תכונות פונקציות בסל ונוימן וגם הדוגמה. כרגע אני מסכם את הדיון הכללי הזה של הפרדת משתנים. אז אנחנו הוכחנו עכשיו שמשוואת לפלס, במשוואת לפלס אפשר להפריד משתנים בקואורדינטות, גם בקואורדינטות גליליות. והמשמעות של הטענה הזאת זה פשוט להגיד שאני יכול לכתוב פונקציות עם שני אינדקסים, K ו-M, כי K ו-M זה קבועים שירותיים בשלב זה. שנפתור בעיה ספציפית פיזיקלית, אז יהיו תנאי שפה, אז יתברר מה הקבועים האלה. אז זה פונקציה של רו, פי ו-Z, וזה מכפלה של שלוש פונקציות, A, J, M, K rho plus B NM K rho כפול C פסיק, קראנו לתקווים אלה, סינוס M פי פלוס D פסיק קוסינוס M פי וכפול C E בחזקת KZ פלוס D. אז אנחנו בדקנו שביטוי זה עבור K ו-M כלשהם, וכמובן כל הקבועים שירותים, A, B, C, D, ביטוי זה מקיים את משוואת לפלס. טוב, אז, אבל לפני שנוכל לפתור איזו בעיה ספציפית, אנחנו צריכים לדעת כמה דברים על הפונקציות האלה, J, במיוחד J. גם N פונקציה חשובה, אבל היום נפתור בעיה שנצטרך רק את J. טוב, אז עכשיו אני עושה לכם סיכום על פונקציות בסל. וגם נוימן, אבל אני כולל את זה באותו שם. אז חבל שמחקתי את משוואת בסל שהייתה כתובה, אבל אני רק רוצה להגיד שאם נגדיר משתנה X, שזה K כפול רו, אז מגיעים אותה משוואת בסל, רק קצת יותר נעימה, כי לא יהיה לחוד, היו שם שני קבועים, K ו-M, אבל את K אמרתי, אפשר לסלק בהגדרה של X, אתם יכולים לבדוק את זה בקלות. אז מגיעים למשוואה
x בריבוע פלוס 1 חלקי x dr dx פלוס 1 מינוס m בריבוע חלקי x בריבוע r של x שווה 0. גם זאת משוואת בסל, זו אותה משוואה, והם יכולים מיד לראות, רק שאת ההיא כבר מחכתי, אבל אם תציבו כאן x שווה ל-k בריבוע רו בריבוע, ותכפילו ב-k, ב-k בריבוע, אתם תראו שכאן הופיע k בריבוע פחות m בריבוע חלקי רו בריבוע, זה מה שהיה שם במשוואה ההיא, וכאן יופיע למשל, כאן יופיע 1 חלקי, טוב, כאן יופיע 1 חלקי, כן, 1 חלקי רו בריבוע, בדיוק, 1 חלקי רו בריבוע, נגזרת שנייה, זה מה ש... בדיוק נחזור למשוואה ההיא. אבל כשרוצים לדון בתכונות כלליות של פונקציות בסל, אז רצוי לכתוב את זה בצורה יותר אלגנטית ככה. אז קבוע K עכשיו, בלענו אותו אל תוך ארגומנט ונשאר רק M. אז הפתרונות זה, אז יש שני פתרונות, אנחנו קראנו להם JM ו-NM. אלה שני פתרונות בלתי תלויים. וצריך לדעת את התכונות של הפונקציות האלה. אז למשל עבור x קטן, עבור x קטן יודעים לפתח את הפונקציות האלה בטור טיילור ולראות. טוב, ל-JM של X יש פיתוח טיילור. פונקציה הזאת היא מתבררת, היא סינגולרית, היא מתבדרת ב-X שואף ל-0. אבל, אז מה שנסתפק רק באיבר המוביל בטור, אז JM של X זה בערך, זה 1 חלקי M עצרת, X חלקי 2 בחזקת M. אז חשוב לכם לדעת שפונקציית בסל מתאפסת בראשית. פונקציית בסל של כל סדר M מתאפסת בראשית. פרט ל, סליחה, פרט ל J0, J0 היא שווה ל-1 בראשית. ונוימן הזאת היא דווקא מתבדרת בראשית, היא סינגולרית. טוב, אז אם, אז יש כאן ביטוי מינוס, m מינוס 1 עצרת חלקי פאי, 2 חלקי x בחזקת m. זה כאשר m שווה 1, 2 וכו'. ו-m0 זה מקרה מיוחד, ההתבדרות היא לוגריתמית. 2 חלקי פאי, ln x חלקי 2. זה עבור m שווה ל-0. גם אפשר לפתח גם פיתוחים אסימפטוטיים לפונקציות האלה. הכוונה, הצורה שלהם כאשר x גדול. ואני כאן לא מדייק, כי זה לא מספיק אפילו, תלוי איזה, על איזה פונקציה אנחנו מדברים, JM, למה שווה M. אם M בעצמו מספר גדול, אז זה עוד יותר מסובך. תמיד אבל אני יכול למצוא X מספיק גדול, הרבה יותר גדול, אז מ-M, שמה שאני אכתוב זה, עכשיו זה יהיה נכון. אבל אנחנו נצטרך בעיקר פונקציה J0, כך ש... אבל להשכלה כללית אני כבר אומר לכם, שעבור X, יש פיתוח אסימפטוטי, עבור ארגומנט גדול, אז ליתר דיוק אני חושב הייתי צריך לכתוב כאן X הרבה יותר גדול מ-M, לא רק מ-1, אם M גדול, אבל אנחנו לא, אף פעם לא נתעסק כאן ב-M גדול. אז זה, טוב, הסימן הזה זה שוויון אסימפטוטי, זה לא אומר פרופורציוני, זה פשוט אני כותב את כל המקדמים.
פשוט בדיוק טוב, כמה ש-X יותר גדול, זה יהיה יותר מדויק. אבל יש תיקונים. זה שורש 2 חלקי פאי X, קוסינוס X מינוס פאי M חלקי 2 מינוס פאי חלקי 4. ו-N, M זה, גם לזה יש ביטוי אסימפטוטי, X מינוס פאי M חלקי 2 מינוס פאי חלקי 4. אז אתם רואים, סך הכל הפונקציות האלה הם קצת דומים לסינוסים וקוסינוסים. למשל, עבור ארגומנט גדול זה ממש קוסינוס או סינוס, אבל עם איזה פונקציית מעטפת, 1 חלקי שורש X, אז פונקציה דואכת עם אוסילציות. והפונקציות האלה נחקרו ממש בפרטים, יש ספרים, יש ספרים על פונקציות בסל. יודעים המון עליהם. טוב, הדבר האחרון שאני רוצה להגיד ככה ברמה מתמטית על הפונקציות האלה זה טור פוריה בסל. זה בעצם נושא חשוב, כי טור פוריה בסל הוא בעצם מאפשר לנו לפתור בעיות פיזיקליות בעזרת פונקציות בסל. טוב, אז אנחנו רואים כבר מהביטויים האסימפטוטיים האלה, אנחנו יודעים שלפונקציית בסל, ואני מדבר עכשיו ממש על פונקציית בסל, לא נוימן, אז ל-JM של X ישנם אינסוף אפסים. אני מסמן את אנחנו נסמן ב-X, MS, זה 0, מספר S של הפונקציה JM של X. אז עוד פעם, תחשבו על M, קבענו אינדקס M. למשל, אותנו במיוחד יהיה מעניין פונקציה J0, אבל אני מספר משהו יותר כללי. אז יש פונקציה JM של X. M זה אינדקס שאנחנו מחזיקים אותו קבוע. ואז לפונקציה הזאת יש אינסוף. אתם רואים, יש אינסוף אפסים. אני מסמן את האפסים האלה XMS, כאשר S ממספר את האפסים. 1, 2 וכולי. עכשיו הטור פוריה בסל זה אומר את הדבר הבא. זאת אומרת, אנחנו נתבונן על ציר בציר רו על קטע בין 0 ו-A. אם רוצים אם נדרוש אם אנחנו נדרוש שפונקציית בסל יתאפס בקצה, וזה מה שאנחנו נצטרך. אתם רואים, זה קצת דומה לסינוסים, כמו שאז פתרנו בעיה בהפרדת משתנים בעזרת סט של סינוסים. עכשיו אנחנו עושים את זה בעזרת פונקציות J. אז אם נדרוש שפונקציה JM בנקודה, טוב, של ארגומנט זה K רו, ואני קובע רו שווה A, ואני רוצה שפונקציה הזאת תתאפס,
אז נקבל? נקבל את הערכים, את הערכים הבאים. של K. טוב, הערכים האלה זה פשוט K כפול A צריך להיות שווה לאחד האפסים של פונקציית בסל. ל-XMS. ולכן אלה הערכים, אז אני גם, את הערכים האלה אני גם ממספר עם שני אינדקסים MS, ו-KMS שווה ל-1 חלקי A. XMS. אז אתם רואים, אם אנחנו נדרוש פתרונות שמקיימים תנאי שפה 0 בנקודה A, זה ייתן לנו ערכים, ערכים מסוימים של, של הקבוע הזה K. הם כתובים כאן. אז אז עכשיו הטענה ש... אז יש לנו עכשיו, עבור M מסוים, יש לנו עכשיו הרבה פונקציות. JM של K, K רו, אבל K, אני כותב את הערכים האלה של K, כי אני רוצה לאפס את הפונקציות בנקודה A. אז זה XMS, רו חלקי A. אתם צריכים לחשוב, יש כאן הרבה אינדקסים, אבל עוד פעם, M זה אינדקס קבוע, ו-S רץ על, על כל האפסים האלה של הפונקציה. אז כל הפונקציות האלה מתאפסות ב-A, בנקודה רו שווה ל-A, ואתם צריכים לחשוב על זה כסט של פונקציות ממוספרות על ידי אינדקס S. אז S זה 1, 2, עד אינסוף. אז הפונקציות האלה, פונקציות האלה, עבור כל M, מהוות, מהוות סט שלם ואורתוגונלי. על קטע, על קטע רו בין 0 ו-A. אז אורתוגונליות היא, אני כותב עכשיו את תנאי אורתוגונליות, אינטגרל מ-0 עד A של רו JM XMS. אז אני לוקח פונקציה מהסט הזה, פונקציה מספר S, מכפיל אותה בפונקציה מספר S פסיק. ועושה אינטגרל על דירו עם משקל רו. אפשר לעשות את האינטגרלים האלה ולהשתכנע שהתוצאה זה A בריבוע חלקי 2, J בריבוע M פלוס 1, זה פונקציית הבסל הבאה בתור, אבל בנקודה XMS, כמובן הפונקציה הזאת לא מתאפסת בנקודה, מה שמתאפס, XMS זה 0 של פונקציה JM, אבל פונקציה JM פלוס 1 יש לה אפסים במקום אחר, היא לא מתאפסת בנקודות האלה, וכאן זה דלתא SS פריים. אז זה זה תנאי, זה תנאי אורתוגונליות. למה MS זה S, יש שם S ולא S?
זה לא משנה, השאלה הייתה למה ב-MS יש S ולא S-Tag, אבל S שווה ל-S-Tag. אם S שונה מ-S-Tag, אז יש כאן 0. ואם S שווה ל-S-Tag, אז זאת התשובה. וטור פוריה בסל זה בעצם הטענה שכל פונקציה, כל פונקציה F של רו, וכרגיל שאני אומר כל פונקציה, אז יש הגבלות, יש תנאים על הפונקציה, אבל כל פונקציה שמתארת מציאות פיזיקלית שמעניינת אותנו, היא מקיימת את התנאים. זה תנאים מאוד חלשים על הפונקציות. אז כך שאני כותב, כל פונקציה F של רו ניתן לפתח, ניתן לפתח בסט הזה. אז זה סט אורתוגונלי ושלם. זה אומר ש-F של רו, F של רו שווה לסכום על S, AMS, JM, אז עוד פעם, אתם רואים את הדמיון הזה של, נגיד, במקרה של סינוסים. שם אמרנו שכל פונקציה על קטע 0a ניתן לפתח בטור פוריה, טור בסינוסים. כאן זה יותר מסובך, כי הפונקציות האלה הן קצת יותר מסובכות מהסינוסים, אבל עדיין קיים כזה פיתוח, והטור הזה נקרא טור, זה נקרא טור פוריה בסל. ורק נשאר למצוא את המקדמים. אז זה כמו תמיד, אנחנו בשביל למצוא את המקדמים אנחנו צריכים להכפיל, את הפונקציה ב F של רו, להכפיל בפונקציית בסל אחרת, ועם M אחר, סליחה, עם S אחר, ולעשות אינטגרלים. אז בסדר, זה אינטגרל מ-0 עד A. בצד שמאל יש לי F רו, F של רו, אני מכפיל את זה ברו, ובפונקציה מהסט הזה, אבל עם עם S אחר, S פריים. ובצד ימין, בגלל תנאי אורתוגונליות, מכל הסכום יישאר רק עבר S שווה ל-S פריים. אז טוב, נכתוב את זה. אז יש כאן סכום על S, AMS, ו מתנאי אורתוגונלי שכתבנו כאן, כאן נקבל A בריבוע חלקי 2, J בריבוע של פונקציה M פלוס 1 בנקודה XMS כפול דלתא SS פריים. אז יישאר רק עבר אחד מהסכום הזה, וזה ייתן לי את מקדמי הפיתוח. AMS פריים, A בריבוע חלקי 2, J בריבוע, M פלוס 1, XMS פריים. אז אני אכתוב את מקדמי הפיתוח, כך שיהיו לנו כל הנוסחאות מוכנות בשביל דוגמה.
כן, כן. איך הגעת לזה שזה J בריבוע של הפונקציה באינטגרל של... טוב, שאלה הייתה איך הגעתי לתוצאה הזאת. לא, אני לא הגעתי, אני רשמתי את זה. זה... אני לא, הרבה דברים כאן אנחנו לא מוכיחים, אבל זה אינטגרל, הכל כאן מוגדר. כל הפונקציות, אני לא עשיתי את האינטגרל, אבל אנשים יותר חכמים חקרו את התכונות האלה והוכיחו, גם הוכיחו שזה סט שלם, אנחנו גם לא מוכיחים שזה מאוד קשה להוכיח מתמטית ריגורוזית שסט של פונקציות הוא סט שלם. אז אני מסכם. אז עוד פעם, אלה נוסחות חשובות שתצטרכו להשתמש בשביל לפתור בעיות ספציפיות. שפונקציה של רו ניתן לפתח בפורטוריה בסל A, M, S, J, M, XMS רו חלקי A, כאשר מקדמי פיתוח בעצם רשומים שם בלוח האחרון, זה 2 חלקי A בריבוע, J בריבוע, M פלוס 1 בנקודה XMS אינטגרל מסרוך, אוקיי. זהו, אלה נוסחות חשובות, ואנחנו מיד נשתמש בהם בשביל לפתור בעיה ספציפית. למרות שאני לא בטוח ש... קודם כל, אני כתבתי ברשימות, הגדרתי את הבעיה וכתבתי לכם את הפתרון. אולי אני רק אסכם כאן, כבר אין זמן לעשות את זה בצורה מאוד מפורטת, אבל דוגמה שאני רוצה לפתור זה זאת דוגמה. אז עכשיו עושים דוגמה. נגיד ישנו גליל בגובה L וברדיוס A. אז גליל בגובה L, רדיוס A. אנחנו נקבע פוטנציאל, אנחנו נפתור משוואת דירחלה בשביל הגליל הזה. נקבע פוטנציאל על כל הגליל, ואני קובע על הבסיס העליון ניקח פוטנציאל איזשהו קבוע V שונה מ-0, ובשאר במעטפת בבסיס התחתון הפוטנציאל יהיה 0. אז טוב, אז פי שווה 0 על המעטפת ועל הבסיס התחתון ושווה לאיזשהו קבוע. אפשר לקחת מקרה יותר מסובך שווי תלוי ברו ואפילו בפי, אבל אני לוקח מקרה פשוט הזה, על הבסיס העליון. וצריך למצוא פי כפונקציה של רו וזט, לא יהיה כאן תלות בפי, בחרתי דוגמה פשוטה יחסית, בתוך הגליל.
הפוטנציאל בתוך הגליל יהיה תלוי בקורדינט הרובע, ב-Z, אבל הוא לא יכול להיות תלוי ב-Phi, כי שום דבר כאן לא תלוי ב-Phi. ולכן, היות ואין תלות ב-Phi, היות ואין תלות ב-Phi, מספיק לעבוד עם פונקציות. עם הפונקציות מהצורה פי, זאת אומרת, אנחנו נכתוב עכשיו את הפתרונות המפוכתרים האלה של משוואת לפלס, אז סימנו אותם K ו-M, אבל M עכשיו 0, כי אין תלות בפי, זה פונקציה של רו ו-Z, וזה שווה לפונקציה רדיאלית, K של 0 רו, כפול z k של z. לא כתבתי את הפונקציה q שתלויה בזוויות, כי אין כאן תלות בזווית. אז אנחנו יודעים שהביטוי הזה מקיים את המשוואה. בדקנו בהפרדת משנים, כאשר r זה פונקציה, זה קומבינציה ליניארית של בסל ונוימן, וזה קומבינציה ליניארית של אקספוננטים, e בחזקת kz ו-e בחזקת מינוס kz. אבל עכשיו אנחנו נסתכל בתנאי שפה ונראה איך אנחנו נבחור את הקבועים. אז קודם כל, עקב התנאי הזה שפי מתאפס בבסיס, פוטנציאל מתאפס בבסיס התחתון. מה זה אומר על הפונקציה הזאת? אתם זוכרים, הפתרון הכללי היה איזה קבוע כפול e בחזקת kz פלוס קבוע e בחזקת מינוס kz. אבל אנחנו רוצים לאפס את הביטוי ב-z, אז לכן קבוע אחד צריך להיות מינוס קבוע שני. אז מכאן אנחנו כבר יודעים ש-z של k של z זה לא סתם איזה צירוף של שני אקספוננטות, אלא זה חייב להיות משהו פרופורציוני לסינוס היפרבולי. טוב, סינוס היפרבולי זה קומבינציה של שני אקספוננטים. זה e בחזקת kz פחות e בחזקת מינוס kz חלקי 2. אז זה חייב להיות פרופורציוני לסינוס היפרבולי של kz. כי רק אז הביטוי הזה יתאפס ב-z שווה 0. אז זה הפונקציה הזאת. עכשיו, מה עם פונקציה רדיאלית r? איזה מפונקציות בסל צריך לשמור? בסל או נוימן? נכון. כן. כן, כי שאלה הייתה למה האינדקס בחרתי 0, לא M כללי, כי אנחנו יודעים שפתרון לא יכול להיות תלוי בזווית פי, אבל אם אני אבחר m שונה מ-0, אז הפתרון יהיה סינוס m פי ועוד קוסינוס m פי, אז רק m שווה ל-0, ואז הפתרון יהיה קבוע, לא תלוי בפי. טוב, עכשיו סופיות. סופיות בראש שואף ל-0. סופיות של הביטויים כאשר רו שואף לאפס אומר שלא צריך לקחת פונקציית נוימן, כן? דורשת שפונקציה ה-R הזאת, פונקציה רדיאלית כאפס של רו, אני שומר רק את פונקציית בסל, וזה בסל עם M שווה 0, אז זה J0 של K רו. נוימן לא צריך כי הוא מתבדר. אז כבר אפשר לכתוב ביטוי, הביטוי הזה f של k 0 רו z, שזה, אז אני מגדיר כאן ביטוי j 0. J 0 של k
חלקי רו כפול סינוס היפרבולי של KZ. עוד לא השתמשתי בתנאי שפי שווה 0 על המעטפת עבור רו שווה A. זה ידרוש J0 של K רו, J0 של KA שווה 0. אז זה אומר שזה נותן לנו את הערכים המותרים של K, K0S. זאת אומרת, ה-K חייב לקיים את המשוואה הזאת, אז KA חייב להיות 0, שורש של המשוואה הזאת, 0 של פונקציה G0. אז מכאן K0 שווה ל-1 חלקי A כפול X0S. אז אז עכשיו אני כבר כותב את אני אכתוב עכשיו ביטוי שאמור לקיים את כל התנאים. טוב, אז קודם כל אמרנו שהביטוי הזה J0 J0 של K0 J0 של X0S חלקי A כפול רו וכפול סינוס היפרבולי של גם כאן K אני חייב להציב את ביטוי שלו. אנחנו יודעים עכשיו שביטוי זה מקיים, מה הוא מקיים? הוא מקיים את המשוואה, משוואת לפלס, ואת תנאי שפה, בתנאי שפה על המעטפת. ועל בסיס, על הבסיס התחתון. מה הוא לא מקיים? הוא לא מקיים את התנאי על בסיס העליון, אבל את התנאי הזה אנחנו, יש לנו עדיין עוד הרבה חופש, כי עכשיו אני כותב כבר אני אכתוב פתרון שיקיים הכל. כי עכשיו אני בונה מהפונקציות האלה, אני בונה את פתרון של הבעיה. זה קומבינציה ליניארית על כל האסים. כאן יש לי קבועים שירותיים, CS. את המקדמים האלה אני אקבע מהתנאי שיתקיים גם הדרישה על הבסיס העליון. ו-J0, X0S חלקי A רו. סינוס היפרבולי, X0S חלקי A, Z. אבל זה פור טוריה בסל. אנחנו יודעים ש... זאת אומרת, את התנאי שצריך לקיים, אני אקח עכשיו Z שווה ל-L, ויהיה לי פיתוח של V הזה, שזה במקרה הזה זה קבוע, יכולנו לבחור פונקציה יותר מסובכת, איזושהי פונקציה של רו. אבל כל פונקציה, גם קבוע, ניתן לפתח בטור פוריה בסל, כי אז כאן יופיע J0, X0S חלקי A רו, וכאן יהיה סינוס היפרבולי X0S A כפול L. מה שאנחנו רואים כאן זה פיתוח של הפונקציה, שבמקרה הזה זה קבוע על הקטע. בטור פוריה בסל ובלוח מספר 1 כתובים המקדמים. טוב, כאן המקדם זה
CS כפול הסינוס הזה, זה גם מספר, אבל זה טור פוריה בסל. אז אני עכשיו מדלג, אני פשוט צריך להעתיק את הביטוי ולעשות אינטגרל. מופיע שם אינטגרל שאפשר לעשות אותו, וברשימות עשיתי אותו. אני כותב רק את התשובה, כי הזמן שלי נגמר. מקדמי הפיתוח זה 2V חלקי X0S, J1, אתם רואים, זה בא מהנוסחה ההיא, כאן מופיע J של M פלוס 1, J1 בנקודה X0S, ויש עוד סינוס היפרבולי, כי אני אצטרך לחלק בזה, סינוס היפרבולי בחזקת מינוס 1 של X0SL חלקי A. אז זה פותר את הבעיה. אז יש לנו פתרון של הבעיה בצורה של סכום הזה, של טור פוריה בסל עם מקדמים שכתבתי כאן. טוב, מצטער לאיחור. וחג שמח.